כולנו יודעים עד כמה השבת חשובה. היא חשובה לא רק לדתיים, אלא כלל, לכל הציבור. אני אזכיר את האמרה המפורסמת של אשר גינסבורג, כן, הוא אחד העם, שאמר שיותר מאשר העם שמר על השבת, השבת שמרה עליו. הופתעתי גם לגלות שחילוני, סוציאליסט, כמו ברל קצנלסון, ואני רוצה להקריא לכם את מה שהוא אמר, כאשר שהוא גילה שבקיבוץ שלו הייתה מה שנקרא הפרת שבת, חילול שבת בפרהסיה. והוא כתב דבר כזה, השבת הוא אחד מעמודי התווך של הסוציאליזם הציוני. הוא דרש מחבריו לתנועה הקיבוצית להימנע מעבודה בשבת. והוא ציין, ארץ ישראל בלי שבת לא תיבנה אלא תחרב. לשמוע דבר כזה, לקרוא דבר כזה, מאחד מאבות התנועה הסוציאליסטית, ולימים המפאיניקית, כן? החילונית, כאשר הוא תובע שמירת השבת, ממש כמו שאדם דתי היה יכול לתבוע. שמירת השבת מתמיה מאוד. כמובן יש שהסבירו שזה מפני שהוא ראה בשבת חוק חברתי אנושי, המאפשר לפועל לנוח יום בשבוע, לעבד לנוח יום בשבוע. ומבחינתו זה היה קדמה סוציאלית. אבל הוא לא שם לב שלנוח ולשמור שבת, אלה שני דברים נפרדים. שבת הוא לא יום מנוחה לאדם. הוא יום מתוח מאוד, מפני שיש בו איסורים גדולים מאוד. איסורים שעל פי התורה, מי שעובר על האיסורים האלה חייב מיטה. ולא מיטה פשוטה, בסקילה. כולנו מכירים את פרשת מקושש העצים, שהלך לקושש עצים ותפסו אותו והביאו אותו למשה ושאלו את משה, מה נעשה? הוא חילל שבת. ואז אפילו משה לא ידע מה לעשות. הוא נכנס לאוהל מועד, ואל אומר, אמר לו, מות יומת, מקושש העצים. אז זה לא יום של מנוחה ויום של כיף, ויום של קדמה חברתית סוציאלית. זה חוק דתי, עם עונש בצידו. נחזור לענייננו, אחר ההקדמה הזאת. הפועל, שבת, בא מהשורש שין בית תו. כלומר, להפסיק. זה לא אומר לנוח, להפסיק. השורש הזה, המונח שבת, מופיע במקרא כ-110 פעמים. מחציתם בחמישה חומשי תורה, בתורת משה. והשאר בכך וכך ספרי המקרא, ואנחנו נפרט את זה. המונח שבת בתורה מופיע בלוחות הברית, במה שנקרא עשרת הדברים, או בלשון העם, עשרת הדיברות.
כתוב בספר שמות, זכור את יום השבת לקדשו, כך וכך, ובספר דברים, בספר שמות, זכור את יום השבת, ובספר דברים, שמור את יום השבת. בספר שמות, זכור את יום השבת, השמירה על השבת, קיום השבת, זכירת השבת, תלויה ביציאת מצרים. אני מתקן, תלויה במעשה בראשית. ובספר דברים, תלויה ביציאת מצרים, בעצם העובדה שאבותינו היו עבדים במצרים. אולם, בשאר ספרי המקרא, השבת מוזכרת בעיקר בספרי המקרא המאוחרים, מבחינת הכרונולוגיה. אנחנו רואים, ואני אמנה אותם, אנחנו מוצאים אותם ככה. בספר נחמיה, בספר דברי הימים, ובספר מלכים, במיוחד אנחנו רואים שמספר הפעמים שאנחנו מוצאים את שבת, זה בספרי המקרא שצמודים לגלות בבל או אחר גלות בבל. בתהילים, לדוגמה, במזמור 72, שכלל לא נכתב על ידי דוד המלך, אלא בתקופה של גלות בבל ואחריה. אנחנו מוצאים אותו גם כן פעם אחת בספר איכה. אבל, לדוגמה, אנחנו לא מוצאים ולו פעם אחת, את אזכור השבת בספר שופטים, בספר שמואל, במגילת רות, ואפילו לא בספר יהושע. הייתכן אם באמת התורה ניתנה בסיני, שבספרים הקדומים האלה, הכי קרובים ליציאת מצרים, מבחינת הכרונולוגיה, הכי קרובים לנתינת התורה, המונח שבת לא יוזכר ואפילו פעם אחת. אפילו כדרך אגב, אפילו משיח לפיתומו, אפילו מזכיר אירוע מסוים, שום דבר. במגילת רות לא מסופר על כך שהקוצרים נחו ביום השבת, בזמן שהם קצרו את השעורה ואת החיטה, או שבועז הלך לנוח לו ביום השבת בגורן. כלום. לא רק זאת, אלא שהשבת מוזכרת אצל ארבעה נביאים בלבד. ישעיהו, ירמיהו, יחזקאל, הושע, פעם אחת, ויש עוד איזה נביא, עמוס, פעם אחת. אבל אנחנו נבחן מה משמעות האזכורים האלה. שאר הנביאים לא מזכירים את יום השבת ולו פעם אחת בשום צורה ובשום פירוש. הדבר הזה מתמיע ביותר. זה לא ייתכן. זה לא ייתכן אם השבת נקבעה על ידי משה בלוחות הברית, שדוד המלך לא ידע על שבת, שלמה לא ידע על שבת, המלכים לא ידעו על שבת, לא קיימו שבת, לא ידעו, לא הזכירו את השבת. זה בלתי אפשרי. אלא אם כן, נסיק מסקנה
שהשבת נכנסה מאוחר יותר. קרובה לגלות בבל, בזמן גלות בבל ולאחריה. ואז השאלה הנשאלת, בהשפעת מי? לפני להגיע לכך, אני רוצה להביא את האזכורים של המושג שבת בספר מלכים. כי זה עשוי ללמד אותנו על הפירוש הנכון והמקורי וההתחלתי של המושג שבת, של המונח שבת. אז ככה, בספר מלכים ב', פרק י' א', פסוק ה', ויצבם למור, זה הדבר אשר תעשון, השלישית מכם באי השבת ושומרי משמרת בית המלך. באי השבת. במלכים ב', פרק י' א', פסוק ז', כתוב, ושתי הידות בכם כל יוצא השבת ושומרי משמרת בית יהוה אל המלך. באי השבת, יוצאי השבת. וגם באזכור השלישי כתוב יוצאי השבת, וגם שם מדובר על משהו שקשור לבית המקדש. כהנים באי השבת, יוצאי השבת. עוד אזכור רביעי שיש גם באותו נושא, שמשהו שקשור למקדש. אז אם השבת קשורה למקדש, באיזה אופן היא קשורה למקדש? ולמה היא קשורה למקדש? עכשיו אני אביא את האזכורים של מה שנקרא הנביאים הגדולים, ישעיהו, ירמיהו ויחזקאל. ישעיהו אומר, לא תוסיפו אבי מן החדשיו, וכתורת תועבה היא לי, חודש ושבת, קרו מקרא, לא אוכל, לא אוכל אבן ועצרה. חודש ושבת. הנביא ישעיהו מזכיר חודש ושבת. הדבר הזה מציק. מדוע הוא מזכיר חודש ושבת? הרי חודש זה ראש חודש. שבת, לפי הבנתנו, זה השבת של השבוע, השבועית. מבחינת התדירות, מה תדיר יותר? ראש חודש או שבת? שבת תדיר יותר מראש חודש. שבת יש ארבע פעמים בחודש, שבת. ראש חודש פעם אחת. מדוע הוא מקדים חודש ושבת? ומה הוא מקשר בכלל? חודש ושבת. הרי חודש קשור ללוח השנה הירחי, לחודשים הירחיים. שבת, לפי הבנתנו, זה שבת אריתמטית, שחוזרת על עצמה כל שבעה ימים, אינה תלויה במופעי הירח, אינה תלויה במחזור הירח, במהלך הירח. מדוע הוא קושר חודש ושבת? גם בצורה הלא נכונה, מבחינת התדירות. היה צריך לומר שבת וחודש. שבת זה דבר שהוא ארבע פעמים בחודש לפחות, וזה תדיר יותר. ובכלל הקשר בין שבת לחודש לא מובן. זה לא אותם חוקים, זה לא אותם הדינים,
לא צריך עדים שיעידו לחודש, זה לא בפני בית הדין, זה לא בפני בית המקדש, זה לא עניין של ראייה, של גרמי שמיים, זה אריתמטי. גם בירמיהו אנחנו רואים את הקשר הזה של חודש ושבת. שניהם, ישעיהו וירמיהו, היו צמודים לגלות בבל, קרובים לגלות בבל. יחזקאל, שנמצא כבר בבבל, בגלות בבל, משום מה, מקדים שבת לחודש. האם זה בתקופת התפר הזה, שפתאום השבת התחילה להיות שבת אריתמטית, שאינה קשורה למהלך הירח? ואם כך, עלינו לדוגמה לצטט מהנביא הושע, שבבירור היה לפני גלות בבל. והנה מה הוא אומר. והשבטתי כל מסוסה, זאת אומרת שמחה, הגה חדשה ושבתה. הוא מקדים את חדשה לשבתה, והוא מקשר את זה לחג ולמועד. שבת זה לא חג, זה לא מועד, זה קביעה אריתמטית, ככה לפי הבנתנו. ואנחנו נעבור לעמוס, הנביא עמוס, שהוא עוד יותר מוקדם מן הושע. אז בבירור הוא בתקופה הישראלית הטרום גלותית, או הלא קרובה לגלות בבל. והוא, מה הוא אומר? הוא כועס על העם. לאמור, מפני שהם אומרים, מתי יעבור החודש ונשברה שבר, והשבת ונפתחה בר? הם רוצים לעסוק במסחר. והוא אומר, מתי יעבור החודש, על מנת נעבור ונעסוק במסחר, ואת השבת על מנת נעסוק במסחר. גם הוא, עמוס, מקדים את החודש לשבת. כאילו יש איזה קשר, זיקה, בין חודש, כלומר ראש חודש, ושבת. ששם יש איסורים מסוימים, לא עושים מסחר. לא בראש חודש, ולא בשבת. בראש חודש מובן, מפני שזה הכרזה, לא ראש חודש, צריך ללכת לבית המקדש, אבל להגיד שהנה ראינו את חוט הירח. אבל השבת האריתמטית, ברור מימי משה, שאסור לעשות מסחר, אסור לעשות כל מלאכה. גם אסור לצאת מהיישוב. כמובן, אני מזכיר, כן, שעל פי היהדות, השבת היא אפילו לא מימי משה ומלוחות הברית. היא הרבה לפני כן, לפי היהדות, לפי התורה, היא מימי הבריאה. האל בכבודו ובעצמו, שישה ימים עבד, וביום השביעי שבת וינפש. אמנם המושג, המונח שבת לא מוזכר, אבל מבינים שמדובר ביום השביעי שבת וינפש. שבת. הפסיק לברוא. וינפש. נח לו. אז לפי ספר בראשית, כן? השבת האריתמטית כל שבוע, שבועית, הייתה קיימת מתחילת מימי הבראשית. אבל ראינו שלפי מספר הזכורים בנביאים, רואים שראש חודש ושבת קשורים.
הייתכן שהזיקה בין ראש חודש לשבת קדמה לתיקון האריתמטי, ושהתיקון האריתמטי של שבת שבועית נוצר יותר מאוחר? אם כך, אנחנו צריכים לברר את הנקודה הזאת, מפני שהיא נקודה מכרעת. והמקום שהוא מגלה לנו את האמת בדבר, נמצא באזכור הרביעי של ספר מלכים. ואני אקרא אותו במלואו, מפני שהוא גם סיפור מאוד מעניין ויפה, וגם שמגלה לנו את כל הסוד של השבת במקור, מה היא הייתה. כתוב ככה, לפעמים אני אדלג על הסיפור. היה נביא אלישע, שמדי פעם היה עובר באיזה כפר שקראו לו שונם, כן? והייתה שם איזו אישה, השונמית, שכאשר הנביא אלישע והתלמיד שלו גחזי היו מגיעים לכפר הזה, היא הייתה מארחת אותם ומאכילה אותם וסועדת אותם, ולכן נוצר איזה קשר ידידותי בין הנביא אלישע לאותה אישה. האישה הזאת היה לה בעל, אבל היא הייתה עקרה, או שהבעל היה עקר, לא היה לה בן. ואז גחזי אמר לאלישע, כי אלישע שאל אותו, במה אנחנו נוכל לתגמל אותה? היא כל כך עושה לנו טובה, במה נוכל לתגמל אותה? ואז גחזי גילה לאלישע שאין לה ילד. ואז אלישע פונה אליה. הוא פונה אליה, וזה מה שמעניין, באותם מילים ממש, שהמלאכים פנו לשרה כדי לבשר לה על הילד שיוולד לה יצחק מאברהם. והשאלה הזה, הסיפור הזה, מה קודם למה? הסיפור של אלישע או הסיפור של אברהם ושרה? אלישע והשונמית או לא? ואז נראה מה הוא אומר. ויאמר, למועד הזה, כעת חיה. אלה ביטויים שנמצאים בספר בראשית. את חובקת בן, גם הביטוי הזה נמצא כולו, כל המשפט הזה, בספר בראשית. ואז, ותהר האישה ותלד בן, למועד הזה כעת חיה, אשר דיבר אליה אלישע. ויגדל הילד, ויהי היום ויצא אל אביו אל הקוצרים. ויאמר אל אביו, ראשי ראשי. ויאמר אל הנער, שאו אל אמו. כנראה קרא לו איזה מכת שמש. הביאו אותו אל אמו, וישב על ברכיה עד הצהריים, וימות. הילד הזה מת. ואז האישה, האימה, השונמית, פונה לבעלה, ואומרת, אני צריך ללכת. אני צריך לצאת למסע. תביא לי אתון, תביא לי איזה כיסוי לאתון, תכין לי איזה משרת שיעזור לי, ואני יוצאת למסע אל אלישע. אלישע נמצא באותה עת בהר הכרמל. הכפר שונם נמצא 80 קילומטר. מסע ארוך.
ואז היא אומרת, וארוצה עד איש האלוהים, ואשובה. ומה הבעל עונה לה? ויאמר, מדוע את הולכת אליו? היום, לא חודש, ולא שבת. למה את יוצאת למסע של 80 קילומטר, והרי היום הוא לא ראש חודש, והוא לא שבת? מה פירוש הדבר המתמיע הזה? ברור שהוא בא ומתרעם, מדוע את הולכת אליו, כן? למדוע את נוסעת 80 קילומטר, כי הרי היום לא חודש ולא שבת. הרי בשבת אצור לצאת ממקומו, כתוב בתורה, לא יצא איש ממקומו ביום השביעי. אל יצא איש ממקומו ביום השביעי, שבו איש תחתיו. והוא אומר לה בדיוק הפוך. למה את הולכת לפקוד, לבקר את הנביא אלישע ביום שבת? ולא גם, ולא, והרי היום לא חודש ולא שבת. כלומר, היה מנהג לבקר אנשי אלוהים, את אנשי, את הנביאים, לשאול אותם שאלות בימי ראש חודש ובימי שבת. וזה סותר את התורה? אז בימי אלישע לא ידעו את התורה? אלא אם כן נניח שהמושג, המונח שבת, כוון לא ליום השביעי האריתמטי, אלא למילוי הירח. היום 14 לחודש הירחי. וזאת הייתה השבת הישראלית. היום 14 לחודש הירחי, שחל רק פעם אחת בחודש, בדיוק כמו ראש חודש. הביטוי המוכר היום, בין כסה לעשור, לא מופיע במקרא. זה ביטוי תלמודי. הם רצו לומר בין כסה לעשור בראש חודש ועד עשירי לחודש. אבל זה לא נכון. זה לא נכון. לפי המקרא בספר איוב, ביום הכסה, זה יום שהירח מלא מכסה על הארץ. זאת אומרת, יש לו כיסוי, אורו מכסה על הארץ. זה יום 14 לחודש של הלוח הירחי, של החודש הירחי. אין דבר כזה בין כסה לעשור במקרא. זה ביטוי תלמודי על מנת להטעות אותנו, שנחשוב שיום הכסה, קרי יום השבת, קרי יום 14 לחודש, חל בראש חודש. ואלה שני דברים שונים בתכלית. ראש חודש, יום החודש, ויום הכסה, קרי יום השבת ב-14 יום לחודש, במילוי הירח. ואז השאלה היא, אם השבת הייתה יום מילוי הירח בלבד, איך הגענו לכך שזה שבת שכל שבעה ימים? לפני לדבר על השבת האריתמטית, גם זה מובן לפי מהלך הירח. מפני של הירח, החודש הירחי, יש לו ארבע מופעים שונים, ארבע פאזות. בחודש של 28 ימים, בימים האלה שהירח נמצא בשמיים ולא נעלם. עד היום השביעי זה גדילת הירח, פאזה ראשונה.
מהיום השביעי, היום השמיני עד היום 14, זה עד מילוי הירח, זה הפעם השנייה. אחר כך היום ה-21, זה הפעם השלישית, עד 28, הפעם הרביעית. ארבע פאזות של הירח יש בחודש ירחי. ואז מבינים שמהמושג הראשוני, שבת, במובן של מילוי הירח, זה התחלק לחלוקה משנית של שבעה ימים, שבעה ימים, שבעה ימים, שבעה ימים. 28 יום שמתחלק לארבע, שבעה ימים. ואז זה נקרא השבת הראשונה, השבת השנייה, השבת השלישית, השבת הרביעית. כאשר השבת של מילוי הירח נקרא השבת הגדול. הביטוי השבת הגדול השתמר עד סוף ימי בית שני. אפילו באבנגליון, ששם כתוב על פסח, שהוא ב-14 יום לחודש, השבת הגדול, וגם אצל הרבנים, זה נקרא השבת הגדול. כלומר, עדיין אנחנו לא בחלוקה אריתמטית קבועה, שבעה, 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 לעולם ועד. אלא משהו שקשור לירח. האם הספירה של השבת הירחית יכולה להשתלב עם הספירה של השבת האריתמטית? לא. לא. פעם ב... אבל אלה שתי ספירות שונות בתכלית. ואז ננסה להבין... האם בבבל היה מושג כזה של שבת? הירחית כמובן. התשובה היא, כן, בוודאי. זה נקרא בבבלית שפטו או שבתו. וגם בבבל זה התחיל ביום מילוי הירח והתחלק לפי הפאזות, המופעים של הירח. וזה היה משהו שקשור כמובן לירח ותו לא. הייתכן שהייתה השפעה הדדית וייתכן שההשפעה הבבלית גדולה הייתה יותר מאשר ההשפעה הישראלית על הבבלים. התשובה היא כן, מפני שגם השבת הירחית הבבלית נחשבה ליום מנוחת האל. בבבלית זה נקרא נוח, נוח ליב אלו. והתרגום, יום מנוחת הלב של האל. יום הזה, הימים האלה של משהו מסוים בפאזות של הירח, ובמיוחד מילוי הירח, נחשבו לימים מקודשים, לימים של אסור לעשות המלאכה כי זה מזל רע, כי אסור לעבוד כאשר האל נח. גם באשור המושגים האלה היו קיימים. כלומר, גם כאשר הישראלים השתמשו במושג השבת הלא אריתמטית, השבת הירחית, זה גם היה בהשפעת בבל ואשור שקדמה לבבל. כי הראיה שספר שופטים וספר שמואל ועוד נביאים שקדמו להשפעה אשורית בבבל, כלל לא מכירים את המושג שבת. והשאלה האחרונה, הקושייה האחרונה, איך נוצר אם כך המעבר
בגלות בבל, בין השבת הירחית לשבת השבועית המוזכרת בתורה, האריתמטית השבועית המוזכרת בתורה. אני משער שזה נבע מטעות בהבנת המושג שבתו של הבבלים. ייתכן מאוד שהיהודים הגולים בבבל חשבו ששבתו נוצר משבעת, משבעתו. כלומר, העין בשפה הבבלית נפלה. מה שלפעמים קרה בשפה הבבלית. ואז הם הבינו שבתו, או שפתו, הבית והפה מתחלפים גם בשפה העברית, אומרים ביזור ופיזור, וגם בשפה הבבלית. ואז הם הבינו שבתו כשבעתו. היו מבטאים אז בית ולא בית, שבעתו. ואז הם אמרו, שבעתו. זה מזכיר לנו שבע. הספרה שבע. ולהודות שהם אימצו איזה טקס בבלי, אלילי, זה הפריע להם. והם רצו מצד אחד לאמץ את הטקס הבבלי הזה, ומצד שני להסתייג ממנו. ולא להודות שהם אימצו איזה טקס בבלי. ואז הם יצרו את השבת השבועית האריתמטית שאינה קשורה למהלכי הירח. ועד היום אנחנו מבינים את השבת בצורה המשנית והמוטעת שלה, של שבת שבועית אריתמטית שאינה תלויה בירח. אני רוצה לתת דוגמה נוספת של הבנה פגומה של המקרא, של התורה, בביטוי בבלי, שגרם לנו לבלבול, תרתי משמע. והדוגמה הזאת היא במושג, בהגדרה של השם בבל, בבל. עבור התורה יש את הסיפור, למה היא נקראת בבל? מפני שהאל בלבל את לשונותיהם. בלל. מהשורש בלל. בלבול. אבל בשפה הבבלית זה בב אילו. לא קשור. לא לבלבול ולא לבילול ולא לשורש העברי. בב אילו זה שתי מילים. מורכב. בב זה שער בבבלית. אילו זה אל. שער האל. בגלל זה גם בתורה כתוב, רצו להגיע לשער השמיים. מגדל בבל שהגיע עד שער השמיים. הנה הוכחה שמושג בבלי לא הובן נכון על ידי דוברי העברית גולי בבל. ועל סמך הבנה פגומה של השפה הבבלית, הם יצרו בניין, עולם ומלואו של סיפור מגדל בבל ושל השבת האריתמטית השבועית מלשון שבע. בגלל זה השבת נקראת היום השביעי. ואז הם יצרו עקב כך את סיפור בראשית, שהאל עבד שישה ימים וביום השביעי שבת וינפש. השבוע האריתמטי, כן, השבעה ימים והשבת, תפס רק הודות לנצרות.
ואחר כך לאסלאם. כי הם אימצו את השבוע היהודי. לפני כן, זה לא היה מוכר. לפני הבבלים, זה לא היה מוכר. יש תרבויות שלמות שלא הכירו. לא התרבות המצרית, לא התרבות הסינית, ולא התרבות המאיה, ולא תרבות העולם, קדומות מאוד, ולא תרבות פרס. ההשפעה היום שכביכול מתגדלת היהדות ואומרת, הנה, השבת הבראשיתית מופצת בעולם כולו, כולם אומרים, יום הראשון, יום שני, יום שלישי, כך וכך, ויום השביעי. החלוקה לשבוע ימים היא מופצת בעולם. היא מופצת בעיקר הודות, או לצערנו, בגלל הנצרות. שאימצה, הרי הנצרות היא במקור זרם יהודי, שאימץ את החלוקה המאוחרת לשבוע ימים, כי היא צמחה בסוף בית שני. בסוף בית שני, החלוקה של השבת השבועית, כן, כבר הייתה קיימת והייתה מופצת ונחשבה ליסוד מוסד של היהדות שמימי בראשית וממי לוחות הברית וממי משה וממי התורה. אבל לא כך היה הדבר במקור. העברים הקדומים לא הכירו את השבת כלל. והישראלים הקדומים הכירו את השבת, כנראה בהשפעה אשורית ובבלית, כמילוי, יום מילוי הירח, ותו לא. כך שזה לא קושיה על הלוח העברי, שהמקורי, האמיתי והמחודש, לומר שאין לנו כל צורך בשבת השבועית. האם כיום יש לנו עניין לתקן את הטעות של היהדות הדתית רבנית והיהדות בכלל? יש לנו עניין אך ורק אם נאמץ את לוח השנה העברי השמשי אשר יבטל כליל את המונח ואת המושג של שבת ושל איסור מלאכה וכל מה שמסביב.